Hi everyone, welcome to the daily Zohar reading. Today we're going to read, scan and meditate from Zohar Shemot from verse 24. If to, if you wish to scan from your own Zohar, please bring the Zohar open the Zohar and be ready. In those verses that we're going to read, scan and meditate, they they helping us to remove to uproot, actually, to uproot the negative desires that we have inside of our heart. It is very, very powerful and important because, you know, many of us, you know, we don't think we have maybe different type of negativities, <clears throat> but um, sometimes people can tell us, or sometimes we can feel. Most of the times, as the Kabbalists explain, we don't feel or see our negativities. But in this section of the Zohar, we all want to meditate, that we want to uproot all of those hidden or unhidden or exposed, you know, uh, negative desires to uproot them from our heart. So let's begin as one unified soul. I'm going to share the screen with you, so you can uh, read, scan, and meditate together with me. We're going to start from a verse 24. זוהר שמות, ורס 24. תלתה אינון דדחיין שכינתה מעלמה, וגרמין דדיורי דקוצ'ה בריכו לה הווה בעלמה, ובני נשה צבחין ולה אשתמע קלהון, ואילן אינון מאן דשכיב בנידה, בגין דלת מסאבו תקיף, בעלמה בר מסאבו דנידה, מסאבו דנידה קשיא. מכל מסאבו דעלמה, הסתאב איהו, וכל דמתקרבין בהדה, הסתאבון עימה, ובכל אתר דאזלין, אתדחיה, שכינתה מן קמיהו. ולא עוד, אלא דגרים מרעין בישין על גרמה, ועל ההוא זרעה דיוליד, דכיוון די קרב ברנש לגבי נידה. ההוא מסאבו דליג עלוי, והשתאר בכל שייפין דילה, זרעה דיוליד בההו שעתה, משכין עלוי רוח מסאבו, וכל יומוי יהא בי מסאבו דה בניינה ויסודה. דילה איהו בי מסאבו, רב ותקיף מכל מסאבה, דעלמא, דמיד דקריב ברנש לגבי נידה, ההוא מסאבו דליג, עלוי, דכתיב, ותהי נידתה עליו. פרס 26. מן דשכיב בבת אל נכר, דעיל ברית קודש, ואת קיימה, ועת קיימה בירשו אחרה, דכתיב, ובעל בת אל נכר, ותננן לט קנאה קמא קוד שבריחו. בר קנאה דברית קדישה דאיהו קיימא, דשמה קדישה, ורזה דמהמנותה, מה כתיב, ויחל העם לזנות אל בנות מואב מיד, ויחר אף אדוני בישראל. Verse 27. ראשי עמא דיידעו ולה מיכו בידיהו, התענשו בקדמתה. דכתיב, קח את כל ראשי העם, והוקה אותם לאדוני, נגד השמש. רבי אבא אמר, מי נגד השמש, נגד הברית דייקרא שמש, ועלה יתמר, כי שמש ומגן אדוני אלוהים, שמש ומגן, דה ברית קדישה. מה שמש זרח ואנהר על עלמה? אוף הכי ברית קדישה זרח ואנהר גופה דברנש. מגן, מה מגן איהו להגנה עלי דברנש? אוף הכי ברית קדישה מגן עלי דברנש? ומן דנתיר לת נזקה בעלמה, דיכיל למקרב בהדה. ודהו נגד השמש. verse 28. ראשי עמה יתפסון בכל דרה ודרה, בחובה דה. אי ידעין ולה מקנאין ל בגין דחובה דה עלי הוא. לקנאה ל לקוד שבריחו. בהי ברית, מן דעיל קדושה דה ברשותה אחרה. עלה כתיב, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לא תשתחווה להם ולא תעובדם כי אנוכי אדוני אלוהיך, אל קנה וחולה קנאה חדה. ועל דה התדחיה שכינתה מקמה. די משקר בברית קדישה. דחתים בבישרי דברנש. כאילו משקר בשמה דקות בריחו, מנדי משקר חותמה דמלכה, משקר ב-במלכה, לט חולקה באלהה דישראל, אי לה בחלה דתיובתה, תדיר. Verse 29. רבי יוסף פתח ואמר, וישכחו את אדוני אלוהיהם וגומר, ויעזבו את אדוני, מי וישכחו, ויעזבו, דדחו מיניו ברית קיימה קדישה, הבו גזרין ולה פרעין, עד דעתת דבורה ונדיבת בהי, לכל ישראל, כמד הכתיב, בפרוע פרעות בישראל, בהתנדב עם, ברכו אדוני. Verse 30. ההוא עוברה דמתעברה איטטה וגרים לקטלה ל במעה דסתיר בניינה דקות שבריחו, ואומנותה דילה איט מן דקטיל ברנש והי קטיל בנוי. Verse 31. תלתה בשין עבד דכל עלמה תלתה בשין עבד דכל עלמה ליחיל למזבל, ועלדה עלמה מתמוגגה, זער זער, ולא ידיעה, וקודשא בריחו הסתליק מעלמה, וחרבה וחפנה ומותנה, עטיין על עלמה, ואילן אינון, קטיל בנוי, סתיר בניינה דמלכה, דחיה שכינתה דאזלה, ומשתתה בעלמה, ולה השכחת ניכה. ועל אילן רוחה דקוצה בחייה. ועלמה יתדן בכל הנה דינין, ווי להו ברנש, ווי לה, תבלה דלייד ברא בעלמה. פרס 32. זכאיני נון ישראל דאף על גב, דאבו בגלותה דמצרים, הסתמרו מכל הנה תלתה, מנידה, ומבת אל נכר, ומקטול זרעה, והשתדלו בפרהסיה, בפריה ורבייה. דאף על גב דגזרה את גזרת כל הבן היילוד, היהורה תשליכוהו, לה אשתכח בנהון מן דקתיל עוברה, במעה דאיתתה. כל שכן לבטר, ובזכותה דה, נפקו ישראל מן גלותה. Verse 33. מנידה, דתנא ריבי. Let's read this verse all together. I'm going to read slowly so you can all repeat after me. וואן סול, מינידה, דתנא רבי חיה, מי דכתיב, ויעש את הכיור, נחושת ואת קנו, נחושת, במראות הצובעות, מפני מה זכו, נשין להי. בגין דהסתמרו גרמיהו בגלותה. בגלותה, דה מצרים, דה לבטר, דה איצדחיין, הבו, עטיאן, מתקשטן, ומסתכלן, במראה, להון ומעוררן, לון, בפריה ורבייה. our eyes for a few seconds. Let's all מי to download all the blessings. And protection for us and for the entire world, to remove empty space from the world, to awaken an energy of love, human dignity, peace, and unity in the world, and to bring back the balance of the world. And let's meditate to uproot negative desires from our heart. Thank you everyone for joining the live streaming today. I wish all of you have a blessed day. Be safe until next time. Love and light, everyone.